לא מפסיק לרקוד, זה לא משאיר לי הברירה, אני שומע מה שהוא רוצה לרקוד הלילה. לא לחפש יותר מדי, לא מצדדי מאחורי, תתנו לי משהו להרגיש, יהיה פה חם לאללה. תדיק לי משהו, תנזוק, תשפיץ, תלפיץ. אני רוצה שכל מי שנכנס יוציא תמיץ. לא מספיק שיש לך את החשק לכופף את הברכיים, להוציא את הידיים מהכיסים אל השמיים. היי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אני משתגעת, אני כאילו חייבת להזיז את עצמי, להוציא אנרגיה, להוציא לחץ, כעס, שמחה, רגשות. נראה לי שריקוד זה דבר הכי בריא, הכי כיפי, הכי משחרר. נראה לי זה כל כך קשור לכולם, לכולנו. אני רוצה לזוז, רוצה למכול הלילה. תמיד רקדתי לבד גם, תמיד אהבתי לזוז לבד. תמיד אהבתי בחדר שלי, בחוץ, בטבע. להרגיש את הגוף ואת היחס שלו לאלמנטים. את עצמי אני זוכרת רוקדת ברחוב, כי הייתה מוזיקה מאיזה בית קפה, רחוב בן יהודה. זה נראה לי הכי טבעי בעולם, ולא הבנתי למה אנשים מסתכלים. אני רוצה לזוז, רוצה לרקוד הלילה. צורך לרקוד הוא צורך לגבור על הגוף. לגבור על איזשהו בושה, לגבור על איזשהו השפלה, על איזשהו אלבון, לנצח. המחול ישנו בתוך התרבות שלנו עוד מימים קדומים. המחול מופיע בתנ"ך כערך. כל מה שרבי נחמן אמר, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, הוא אמר שהדבר הזה מתחיל לקרות כשפשוט רוקדים. לא רוצה לצבא, לא רוצה למלחמה, לא רוצה למשטרה, אני לא חייל בשביל שלא תפקי לי ילדה. לא רוצה חיים בעצב, עדיף להזיז את התחת ולחיות חיים בקצב. לא רוצה רגשי אשמה, בשביל מה טוב למות? בשביל מה? אני חושבת שהחברה הישראלית זקוקה לריקוד. אנחנו חיים בכזאת ביצה לוחצת וקשה. עם מלחמות כל הזמן. מצב כלכלי קשה, והכל לחוץ ודחוס. והריקוד פשוט נותן שמחת חיים. ואנחנו כמו מין הר געש כזה שרק מחכה לפרוץ, להשתחרר. אין לך כלום מריקוד, רק את אותו רגע שאתה מרגיש חי. הולך לרקוד עם חיילים מתים בלב. רגע, תעזבו אותי רגע מהמלחמה הזאת ומכל הכאב הזה, ואני הולך לאיזה מועדון בחיפה ורוקד. אני ישראלי, אני רוקד. Let's dance.